שוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש. אנחנו הולכים ללמוד פרשת קורח. זו פרשה קצת מעצבנת, מחלוקת וזה. אבל יש שם דבר מאוד חשוב בפרשה הזאת. מה? פחות מקודמת. כן. מאוד חשוב, שיכול להסביר המון דברים מופלאים. מופלאים. גם במה שקורה בדורנו, גם מה שקרה בדורות עברו. דברים מאוד חשובים. וכדי להתחיל בהסבר הזה, אני אספר לכם שאלה. פעם מישהו אמר לי, איפה כתוב בתורה שעם ישראל רואה את מצרים כמו ארץ זבת חלב ודבש? יש דבר כזה? יש מקום שבו אנחנו רואים את מצרים, מישהו אמר פעם שמצרים היא ארץ זבת חלב ודבש? מה אתם חושבים? מה? מישהו תיאר את מצרים ארץ זבת חלב ודבש? רק שנייה, רגע, הרב, שנייה, הרב, אל תגלה לזה. שצוען הייתה טובה, נכון? כן, אבל לא, שכתוב בפורש, ארץ זבת חלב ודבש. קשה לכם להאמין. אז אני חושב שגם שאלו אותי פעם, ואמרתי, אין, לא יכול להיות. מה, לא יכול להיות. יכול להיות שמישהו יגיד למצרים שארץ זבת חלב ודבש? זה צריך להיות סופר חולה נפש, לא יודע מה. זה לא יכול להיות. יכול להיות? אה? לא. לא יכול להיות. מה? איפה כתוב? איפה כתוב בתורה? לא המתוננים. חטא, לא חטא, קורח. ופשוט, מה? או, הנה, פסוק מפורש. פסוק מפורש, אני אקרא לכם את הפסוק הזה, שהם אומרים לו, אתה לקחת אותנו, הנה, ויקרא, וישלח משה לקרוא לדתן ולהעבירם בני אליה, ויאמרו, לא נעלה, לא נעלה, לא מספיק שלקחת אותנו ממצרים, המעט כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש. פורש, לא מספיק שלקחת אותנו מארץ זבת חלב ודבש, להעמיד אותנו במדבר, כי תסתרע אלינו גם נסתרע? לא מספיק שאתה הוצאת אותנו מארץ זבת חלב ודבש, מצרים את הארץ זבת חלב ודבש, בשביל מה לקחת אותנו? כדי להרוג אותנו במדבר, זאת המטרה שלך, כאילו משה רבנו נהנה מלהרוג את עם ישראל במדבר, אתה רוצה להסתרר עלינו? איך יכול להיות שבן אדם בא ואומר אחרי 210 שנים במצרים, שהתורה מעידה שהם בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, ויעבידו מצרים בפני ישראל בפרך, הם צועקים אל השם מרוב צער ושיעבוד וניצול. והיסטורית אנחנו יודעים שהשיעבוד של המצרים הוא היה אחד השיעבודים הכי אכזרים בהיסטוריה האנושית. כל מיני מצרים ארכיאולוגיים שמגלים גופות מהתקופה ההיא, הן תמיד שבורות, מרוסקות, פצועות, כי הם היו ממש אכזריים, לא רק לעם היהודי, גם כלפי העם שלהם. בית עבדים זה היה. לא צריך בשביל זה להסתכל. אתה יכול להסתכל על כל הפסלים. יש איזה מקום שנקרא לו כסור במצרים. יש שם הפסלים של פרעה, שאומרים שזה היה פרעה של יציאת מצרים. כל פסל 21 מטר. ארבע פסלים כאלה של 21 מטר בפתח המקדש, בתוך המקדש עוד פסל שלו, משוגע, אבל תחשבו כמה עבודה היו צריכים של הפסלים האלה. יש איזה פירמידה אחת, שמישהו עושה פעם חשבון שיש שם 1,300,000 לבנים שאיתם בנו את הפירמידה, הוא עשה חשבון, שאם היו מניחים כל שתי דקות אבן, היו צריכים לבנות את זה במשך 21 שנה, שזה כל חייו של אותו פרעה. פרעה מנטפח, אני חושב. מי עשו את העבודה הזאת? פועלים, לא היה טרקטורים, לא היה מסעיות. סחבו אבנים ממרחקים של עשרות קילומטרים, בשביל מה? בשביל מה? אבל יש שיעבוד. השיעבוד הכי גדול במצרים היה. הם קוראים לזה ארץ זבת חלב ודבש?
איך יכול להיות? אתם לא האמנתם שיש דבר כזה. עד שהוא מצא. אני גם לא האמנתי. לא יכול להיות. מסתבר, תקשיבו דבר, שזה לב הסיור. אפשר למכור לאנשים דמיונות שהם יודעים שהם לא נכונים. אבל אם עושים את זה נכון, אתה יכול לשכנע אותם שהם נכונים. זה משוגע לגמרי, מה שאני אומר לכם. אבל אתם חייבים להבין שזה הרבה דברים בהיסטוריה אתה יכול להבין בגלל הסיפור הזה. את מי הצליחו דתן ואבירם לסחוף אחריהם? את כולם, והקהל עליהם כוח את כל העדה. את כל העדה אתה משגע עם הסיפור המטומטם הזה שמצרים את הארץ זהות חלב ודבש? את כל העדה אתה משגע בסיפור הזה שמשה רבנו רוצה להרוג אותם? כל מטרת יציאת מצרים זה להמית אותם במדבר? הרי הוא נתן להם, משה, בזכות משה, הם מקבלים כסף וזהב, אוצרות ענקיים. אוצרות ענקיים. אתם רואים שהוא פנק אתכם. מן, שלב, אין לכבוד. אתם רואים את הפינוק. כל המטרה שלך זה להרוג אותנו, להמית לנו במדבר? אנשים יכולים בדמיון לקנות כל שקר. חשוב שתדעו את זה. אבל מי צריך במדבר זהב? הם יודעים שאחרי חטא המרגלים הלך עליהם, עד למה הם צריכים את הזהב הזה? היו באים כל מיני... קודם כל יכולים להוריש את הילדים שלהם. מי צריך? מי חושב על ילדים? הרבה חושבים על ילדים, מה זה? יש הרבה אנשים שבגיל 80 יש להם מיליארדים, הם... יריב אותך כל שקל, בשביל מה? הם רוצים שיהיה להם כסף להוריש. לא משנה, אדם רוצה שיהיה לו כסף. כסף זה ביטחון, אדם מרגיש, כתוב שזה, שזה הקיום של בן אדם. כן, הקיומו של אדם, מקום של... בפועל אני אומר, הם משה עושה להם טוב. נכון, אתה צודק, קיבלו עונש, אז הם ימותו במדבר. אבל... בסוף של דבר, משה רבנו עשה להם טוב. הוא לא עשה להם רע. הם חטאו, הם ידעו שהם חטאו. וגם אם הם חטאו ונענשו, נו, אז מה? אז משה רבנו רוצה להמית אותם? זה המטרה של משה רבנו? זה הרי דמיון. אני רוצה לומר שיש אנשים יכולים להמית בדמיון דברים משוגעים. יש לי סיפור שהיה לי פה בצפת פעם. המעשה שהיה כך היה. זה סיפור, אני מספר לכם, קשה להאמין שזה היה, אבל אני מכיר את האנשים. היה פה פעם מישהו, היה לי פעם שיעור בוותיקן בישיבת ההסדר, היה מגיע כל פעם לשיעור, לפני וותיקן זה היה, שיעור לפני, בלילה. מישהו היה מגיע, ופעם אחת הוא אומר לי, יושב ובצל, רב יש לי לספר לך איזה סיפור, הוא מספר לי שאבא שלו הוא יהודי, שגדל ברוסיה, ובשלב מסוים הוא נהיה התנצר ונהיה נזיר נוצרי. נזיר נוצרי. הוא אומר לי, ואני לא יודע מה עושה אבא שלי, אבא שלי נזיר נוצרי, ואני יהודי, והוא יהודי גם באמת, אבל הוא מאמין בנצרות ובאותו האיש וזה. אמרת לו, הוא היה בחור פיקח, אמרת, לך תדבר עם אבא שלך. הלך לדבר עם אבא שלו, אבא שלו אמר, תשמע, מה לעשות, אני מאמין בנצרות, כי אני רואה בחוש את הניסים של ישו, שהוא עושה. אמר לו, איזה ניסים אתה רואה? אמר לו, תקשיב, יש כל לילה, פעם בשנה, וסמוך לחג המולד, יש כנסייה בירושלים, שבחצות לילה בדיוק יורדת אש מן השמיים, וכולם שעומדים מחכים לאש שתרד מן השמיים, ורואים את האש יורדת מן השמיים, ושואגים כולם, ישו האלוהים, ישו האלוהים. לא בערך, לא יודע אם הם שואגים, אבל... וזה מעמד, כמו מעמד הר סיני, אומר, לכל שנה. אומר לו, הבן לאבא, תשמע, אני בא איתך לשם. אם אני רואה את האש יורדת מהשמיים, אני מתנצר. אבל אם לא, אתה חוזר בך. אמרו לו, כן, עשינו עסק. אמיתי, סיפור אמיתי. נסעו לשם,
חכים בחצות לילה, כולם דרוכים לראות את האש יורדת מן השמיים. אז הוא שואל את האבא שלו, מאיפה האש יוצאת? אמר לו, בדרך כלל, הוא מראה לו את המקום בתקרה, מאיפה האש יוצאת. הוא אומר, אתה לא רואה שיש פה צינור גז? אתה לא רואה איפה צינור גז? הנה, תראה, צינור גז יורד לפה, בוא. אתה לא רואה? הוא אומר, כן, אני... זה אש מהצינור, מה אתה... צינור גז יורד את אש. מה אתה... הוא לא, אתה לא רואה פה את כל האנשים, תראה. הוא אומר, זה צינור גז, תראה, תכף תראה את הכל, אנחנו מדליק את הצינור גז. יש שם עובד אחרי זה מצאת, וזה. בקיצור, כולם מסתכלים על השעון, כולם במתח, כולם... יש שעות מן השמיים, צ'יק, ברגע שהשעון נעשה תגלינג, פשו, יצא משם להבת אש ענקית, כולם אמרו, שבוע אלוקים, ישוע אלוקים. אומר, יצאנו משם, אבא שלי אמר, אז מה, שיקרו עליי כל החיים? הרי אני כבן 80 שנה וככה עובדים עליי. אומר לו, מה לא, הצינור הזה לא היה שנה שעברה? הוא לא היה שנה שעברה, אבל לא שמתי לב. מה? לא רצה לשים לב, הוא נסחף אחרי ההמונים. הרב קוק כותב שכל העבודה זרה זה כוח הדמיון. אנחנו לפעמים לא יודעים מה זה כוח הדמיון, הוא משוגע כוח הדמיון. הוא משוגע כוח הדמיון. אפשר עם דמיון להרוס את העולם. להרוס את העולם. אתה מאמין או לא מאמין? אנשים, תחשבו, אנשים בכל העולם הקריבו את הילדים שלהם. הקריבו כבש, הקריבו פרה, הקריבו שור. הקריבו לבובה מעץ שהם יאמנו שיהיה אלוהים. הוא יצר אותו בידיים שלו. איך אתה יכול לשאול אותו? אתה משוגע? אתה משוגע? יכול להגיד שהיום חצי ממנו עשית על האש, לקחת איזה גוש עץ, פיסלת אותו, עשית אותו אלוהים, חצי של זה עצים, אתה עשיתם איזה גחלים על האש של זה, חצי אתה משתחווה לו, אתה בראת את השמיים ואת הארץ, מה אתה משוגע? אתה משוגע. אבל כל העולם היה משוגע. זה כוח הדמיון. זה כוח הדמיון. כוח הדמיון זה כוח משהו הרסני. אתה פשוט לא יכול להבין מאיפה הטמטום הזה מגיע, אבל זה קורה. פשוט קורה. אנשים מדמים דברים שאין להם שום שחר. שום התכנות, שום דבר. שום דבר. ועושים מעשים. הוא מקריב את הבן שלו. אומר לעץ אבי אתה, ולאבן את ילדתני. אתה משוגע. אתה משוגע. עולם שלם מתנהל באופן הזה. עד שיתפקח, והיום שאתה אומר לבדם, תגיד, אתה מבין איך אנשים... לא יכול להיות. אנשים לא יכול להיות. השתחבו לפה, לא יכול להיות. מה, משוגעים? מה שתחבו להם? קריבו את הבן שלהם בחתכת קרש, מה, משוגעים? משוגעים. מי המטומטם הזה? אבל זה היה. אני רוצה להסביר לכם מה זה כוח של דמיון. זה משהו מטורף. לא יתפס בכלל. לא יתפס. אדם יתפס לדמיון. הוא שבוי לחלוטין. שבוי. הדמיון הזה גם היה בימינו. אני זוכר, יש הרבה דוגמאות, אני ככה מקצר, הסכמי אוסלו. אני זוכר, ששמעון פרס יצא ואמר, שלום, peace and love, מזרח תיכון חדש, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה נפלא, הרבים יחזור בתשובה. וגר זאב עם כבש, ופסוקים אפילו. ושכנע את העם, את הליכוד, את ביבי נתניהו, שהצביע בעד ההסכמים. הוא שכנע את כולם. שכנע. שכנע. אנשים השתכנעו, הצביעו בעד. השקיעו בזה מיליארדים. נתנו להם כסף, נתנו להם מדינה. גם דתיים. לא יודע עד היום איך, אבל בעובדה זה מה שהיה.
חתמו על הסכם שכתוב, נותנים נשק לערבים. לערפאת וחבריו נותנים נשק. למה הם חזרו בתשובה? כשערפאת מגיע לישראל מתוניס, אז הוא ביקש שיכניסו איזה רוצח אחד יחד איתו. אמרו לו, לא. הוא לא, הוא לא, הוא לא, אנחנו לא מאשרים, הוא רוצח גדול, לא מחשיב, לא מאשרים אותו. אמר, אבל אני מוכרח בזה. בשום אופן. הוא רוצח. שלום, לא. מה עשה ערפאת? נכנס באוטו, שם אותו באוטו, ישב עליו. אני, אומר, אני חוזר יחד איתו. ונתנו להם, מה לא נתנו להם? בתוך הבנה שהם התהפכו להיות אוהבי ישראל. איך זה יכול להיות? מוכרים לאנשים דמיון. ואז גם אחר כך, אם ערפאת מתגלה שהוא מבריח אוניית נשק, מסתירים את זה. כי יש לי דמיון שהוא צדיק. ואם הוא יוצר פיגועים, אתה יודע שהוא יוצר פיגועים? לא, זה אויבי השלום. שובים עם שלם בתוך דמיון עד שהוא מתפכח. אני רוצה שתבינו מה זה כוח הדמיון. זה משהו מטורף. אפשר באמצעותו למכור כל שקר לעולם. כל שקר. ואדם מאמין בשקר הזה. תיקח אותו למחורת האמת. הוא מאמין? למחורת האמת, תגיד, בן אדם הזה מאמין ש... ישו ברא את העולם, זאת אומרת. מאמין, מה זאת? אתה משוגע? ישו ברא את העולם, אתה לא מבין. פשוט. אתה טיפש. אתם יודעים כמה יהודים, כמה יהודים התנצרו במשך הדורות. לא תגיד טיפשים, גאונים. יהודים גאונים. יהודים גאונים התנצרו במשך הדורות והאמינו בשקר הזה שנקרא נצרות. אחרים התאסלמו. יש שני מחקרים מרתקים על זה. שני מחקרים מרתקים. אחד, נדמה שקראו לה בטי, הייתה אנגליה, חוקרת שבטים בג'ונגל באפריקה, והצליחה לקנות את אמונם של אחד השבטים הכי זה, והיא מתארת, היא כותבת את זה מאמר, מאמר מחקרי מדהים. והם, היה להם פעם באיזה זמן, טקס שהם רואים את אלוקים בליל ירח, עם תופי דומדום ואש ואקסטזה וכל מיני סמים משקרים. והיא הצליחה לקנות את אמונם, והם הסכימו להביא אותה לטקס. הטקס הזה שבו הם רואים את אלוקים. אתם כבר יכולים לנחש את ההמשך של הטקס, את הסיפור. היא מגיעה לשם, והטקס, והיא איתם, ומשחקת אותה כאילו היא איתם, וזה, היא חוקרת, היא רק באה לכתוב אחר כך איזה מאמר דוקטורט בשביל לתאר את הטקס של התופי הדומדום והטומטום האלה. היא מסיירת, מתארת, איך בחצות הלילה, השם, הירח מאיר, וכולם משתחווים, ואומרים את אלוקים, ותוקעים בשופר. היא אומרת, וגם אני ראיתי את אלוקים. הפכתי להיות מאמינה של אלילים באפריקה. סיפור. טוב, יש את המשוגעת. יש סיפור דומה על צרפתי אחד שהיה ב-1939 הלך לסקר את ההרצה להיטלר. מה, היטלר משוגע? איך יכול להיות שמדינת גרמניה כולה היא מעריצה את היטלר. איך יכול להיות? הוא אומר, אני הולך לסקר את זה. אז עוד היה גבולות פתוחים מגרמניה לבין צרפת, והוא נוסע לצרפת, הוא נוסע מצרפת לגרמניה, ומגיע לשם, ויש איזו הופעה של היטלר ברחובות ברלין, ברחוב הגדול והראשי, והוא מגיע לשם, והרחוב מלא אנשים, והיטלר מדבר, וכולם צועקים, היי, היטלר, וזה... כולם מתלהבים, אקסטאזה וזה.
אומר, ובסוף הזה, כולם מרימים את היד ומועל יד, כולם ככה עושים, שזה התנועה של היטלר, את ההייל היטלר. אומר, ואני מוצא את עצמי, מרים את היד, יחד עם כולם, וצועק, הייל היטלר. ככה הוא מתאר. הוא מתאר את זה ממקום, אומר, איזה טיפש הייתי. אבל הבנתי מה קורה לכולם. כולם נסחפו לאקסטאזה המטורפת הזאת. ואתה תדבר איתם, אתה תהיה משוגע. אתה תהיה משוגע. זה הדמיון. יש לדמיון כוח משוגע מטורף. שאתה יכול לראות אותה גם בימינו. היום, אתה עוד יכול לשמוע אנשים שהיו בבארי, רוב האנשים התפקחו. אתה יכול לשמוע אנשים שהיו בבארי, אמרו, לא, זה כמה משוגעים. הם טובים, יהיה בסדר. ניתן להם את יהודה ושומרון, יהיה שלום. אני מספר לכם, יש לי איזה קרוב משפחה שהוא פרופסור באיזו אוניברסיטה. דיברתי אותו פעם. תגיד, אתה... אמרו לי, שתי מדינות השתי ימים. עכשיו, אחרי 7 באוקטובר, זה מה שאתה אומר. אתה לא מבין מה הולך לקרות? לא, אם ניתן להם את יהודה ושומרון, אז הם ירגעו והכל יהיה בסדר. בסדר, נתן להם את גוש קטיף, תראה מה קרה, מדינת טרור. אתה מוכן לסכן את כל מדינת ישראל על דמיון שלך? אדם שבוי בדמיון, הוא לא מסוגל לצאת. הוא לא מסוגל לצאת, הוא שבוי בדמיון. האמת אפשר לצאת. כל מה שהתורה מצווה, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, זה שאתה חווה להם, אדם כן יכול לצאת מזה. אבל אם אדם נשאב לזה, התורה, הגמרא אומרת, כל באיה לא יושבו. מי שנשאב, נכנס פנימה, הוא שבוי. הוא לא יכול לצאת. הוא לא יכול לצאת. זה נורא, והיום. אבל זה אמונה בשקר. יש עוד דוגמה. אני מתעסק איתה לפעמים. זה קאט. יש קאטות. יש קאטות. יש הרבה דוגמאות של קאטות. היה דוגמה של איזה אחד בארצות הברית, עשה קאט, וכולם האמינו לו, וזה, בסוף צילת כולם התאבד, וכולם התאבדו. מה נקרא לו? מנסון, אני חושב. יש, אני טיפלתי בכמה קטות. זה שיטה שלמה, איך מצליחים לשמוט את הראש של האנשים. לוקחים להם את כל הכסף שלהם. בדרך כלל מנצלים אותם מינית. מחייבים אותם לעשות מעשים מטורפים. ומאמינים ש... פלוני הוא האלוהים. הם יודעים שזה אסור על פי התורה. יודעים הכל, והם עושים את זה. פעם טיפלתי בסיפור של ברלנד. היה שם מישהו, סיפור, אני אספר לכם סיפור מטורף. היה עוזר אישי שלו. גאון מובחן, בעל תשובה. גאון, בעל תשובה. גאון בכלכלה. גאון בשכל, אבל זה כאילו התבטא בין השאר בכלכלה, אבל גאון באמת. פגשתי אותו. הייתי חכם, היה עוזר שלו. והוא סיפר לי שפעם אחת, אשתו של ברלנד אמרה להם, תשמרו את בעלי שלא ייפול בנשים. אז הוא אמר לה, אם ברלנד נופל בנשים, אז מה אני עושה אצלו בכלל? זה איסור תורה. הוא אומר לי, ובאותה תקופה שהיא אומרת לי, ואני ככה עונה לה, בשכל, אני רואה אותו נפל עם נשים. אני רואה אותו. ואני לא מצליח לתרגם לעצמי את האירוע. לא מצליח. הוא אומר, אני רוצה להעיד לפניך עדות שלמה וברורה מה היה. סיפר לי כל מה שהיה שם. הוא אומר, אני אספר לך מה היה לי. אתם יודעים מה קרה בהמשך? אחרי שהוא סיפר לי הכל. התקשר אליי איזה רב חשוב, אומר לי, למה אתה רודף את ברלנד? אמרתי לו, כי הוא רשע מרושע. אני אומר לו, מה פירוש השם מרושע? שואל אותי, מה פירוש השם מרושע? אני אומר לו, הנה, דוגמה,
פלוני, עיד בפניי כך וכך. פלוני אמר לי, פלוני היה אצלי, ואמר לי שבר לנו לצדיק. ואתה אמר לך, אתמול, תקשר אליו, תגיד לי, אתה היית אצל פלוני, אמרת לו שבר לנו צדיק? אמר לי, כן. והרי אמרת לי שלפני שבוע שהיה, ואתה תגיד לי, מה האמת? זה האמת? אמר לי, שני האמת. טוב. סיפור אמיתי. סיפור התפקח, אבל אדם נשבע, הוא לא מסוגל להשתחרר מהשבי. הדמיון זה משהו מטורף. משהו מטורף. אדם שנשאב לשם, קשה להוציא אותו. יש לי הרבה סיפורים, לא יודע אתכם בסיפורים. זה דמיון הרע. אלוקים ברא דמיון, לא בשביל הרע, בשביל הטוב. אי אפשר לנות בית בלי דמיון. אתה לא יכול לנטוע פרדס בלי דמיון. אתה לא יכול להקים מפעל בלי דמיון. אתה לא יכול להמציא המצאות בלי דמיון. היום אתה לא יכול לרפא בלי דמיון. אתה לא יכול לייצר כלום בלי דמיון. זה הכלי הכי יוצר בעולם. הדמיון. אבל כשמשתמשים בו נורא, אתה יכול לספר לעם ישראל שאין דבר יותר... כל סיפור, הכל מספר שיהודים הם אוכלי אדם, זה יעבור, שותים דם, זה יעבור. זה יעבור. זה נורא. סיפר לי מישהו, כשהיה את הסיפור של הרפורמה המשפטית, הלכתי לפגוש כל מיני אנשים מהשמאל, כדי לראות איך מורידים אותם מן העץ. אמרתי, נדבר עם אנשים בשכל. קיצור, פגשתי איזה מישהו, פרופסור למשפטים, באוניברסיטת תל אביב, אינטליגנט, רציני. ודיברנו. היינו, היינו כימיה, דיברנו. אז הוא אמר לי, אמרתי לו, טוב, עכשיו אחרי שדיברנו, הבנת אותי? אוקיי, תארגן לי הרצאה אצלכם בבית ספר למשפטים, באוניברסיטת תל אביב, אני אבוא לדבר. הוא אמר לי, חבל לך לבוא, אין סיכוי. אמר לי, מילא יזרקו עליך אבנים, יפטרו אותי. אז אני אדבר בהיגיון, אני אדבר בהיגיון. תתווכחו אותי, תשאלו, כמה שתשאלו אותה, אני פה. אני פה לענות לכם. אמר לי, הרב, אתה לא מבין. אמר, אתה פשוט לא מבין, אמר לי. יש אנשים אצלנו בפקולטה שכבר היו בטיפול נמרץ כמה פעמים כי היה להם התקפת לב. מהפחד שהולכים להפוך את ישראל לדיקטטורה. הוא אומר לי, אתה לא מבין כבוד הרב, הם לוקחים כדורי הרגעה. זה לא שקרי אצלהם, זה אמיתי. אבל אמיתי על מה? הוא אומר, זה לא משנה. הם שם. וזה הכוח המסוכן ביותר שיש, כי איתו אפשר לעשות כל תועבה. כל בלבול, כל סיפור, אתה יכול לספר כל סיפור, לשון הרע, כל לשון הרע. אתה יכול להגיד שמשה רבנו הוא נואף, זה גם מתקבל. הכל אתה יכול להגיד. אמרו, כן? שאתה רוצה, הוא רוצה להסתרר עלינו, בעל גאווה, זה גם עובר. יכול כוח לספר את הסיפור על השכנה שהייתה, שכנה שהייתה לו, על מנה שהייתה בשכנותו, שזרעה ולקחו לה את המייסר ולקחו לה את הזה, וכל אחד יודע, אין שכנה כזאת. לא יכולה להיות שכנה כזאת. אין מעשר במדבר. מה זה מעשר? אין דבר כזה. הם יודעים שאין דבר כזה. אבל ככה עובדים. כל הפרסומת ככה עובדת. ככה פרסומת עובדת. אתם יודעים כמה כסף משקיעים בשביל לספר לכם שכל הזה טעם החיים? כמה כסף משקיעים בזה? מיליארדים. מישהו פה חושב שכל הזה טעם החיים? מישהו פה חושב שכל זה טעם החיים? אבל כולם קונים קולה. בפי שתיים מחיר מאשר משקיע אחר שיש לו אותו טעם בדיוק. הם משקיעים מיליארדים. זה עובד. אדם בא לחנות, הוא לוקח קוקה קולה. משלם כפול. סתם. דמיון. היה לי פעם חבר. שעסק ב... סיפר לי. כמה עולה לייצר מכנסיים?
במזרח הרחוק. דולר, בערך. כן? נגיד דולר. בערך פחות. בסי זה דולר. בסדר? אתה יכול למכור אותו שתי דולר. אתה כותב על זה שם של מותג. אתה יכול למכור את זה ב-20 דולר. הבן אדם שלו ויש את המכנסיים האלה, אתה יכול למדוד לו אלקטרודות בראש, אתה תרגיש שהוא איזה עושר. אתה יכול למדוד את העושר. למה? הוא לובש את המכנס, הוא מרגיש כמו השחקן, לא יודע מה, שראה אותו בפרסומת, לובש את המכנס הזה. הוא מרגיש, אתה יכול למדוד עושר. הוא מרגיש עושר. וכך הוא אומר, אנחנו מוכרים לאנשים שטויות, אבל, והם קונים. זה עולם העבודה זרה. זה לא שלקנות מותג זה עבודה זרה, אבל זה עובד באותו כלי, אותו כוח. אתה אל תיתן שיעבדו עליך. הפסוק אומר, ונקרא ירושלים עיר האמת. עיר האמת ולא עיר הפייק. שזה, הגר"א כותב, שבדור הגאולה, המלחמה של הסיטרא אחרא בקודש תהיה דרך השקר. שאנשים יאמינו בשקר, ימכרו להם את השקר הזה, הם יאמינו בו. יש עוד המון דוגמאות, אני אתן לכם מעט דוגמאות, יש עוד כמה דוגמאות מבהילות, מרוסיה, קומוניסטית. בתקופה, ב-70 שנות קיומה, היא הייתה המדינה הכי מנצלת, משעבדת, דורסנית, מרסקת, מי שפוצח טפל לו, שורקים אותו לסיביר, ומייצרת נשק גרעיני בכמויות מטורפות, ורומסת בכובשת מדינות. אני זוכר את היום שיקבשו את צ'כוסלובקיה. המדינה שוחרת השלום העולמית, כבשה מדינה אחרת, שוחרת, הרי הדגל שם היה שלום, חירות, שוויון. היה שם הפך משלום, הפך מחירות, הפך משוויון. הייתי פעם ספר של איזה פסיכולוג מפורסם. הוא כתב ספר עם משפט מפתח מטורף. מטורף, מטורף. הוא אומר, מה אתה חושב? שסטלין הצליח לשעבד 200 מיליון רוסים? שלא רצו את השיעבוד שלו. הרי הם כולם עשו אפצ'י, הוא מת. נכון? לא צריך 200 מיליון. 20 מיליון, 2 מיליון עשו. פו, הוא עף. נכון? 200 אלף עושים, פו, הוא עף. 200 מיליון? איך הוא משתעבד עליהם? היו יהודים, לא ברוסיה, פה בארץ, היו, אמרו, סטלין שם משעמים. איך זה קורה, השטות הזאת? כשיודעים מה הוא עשה, רוצח המונים לא פחות מהיטלר. הוא כותב, המומחה הזה קוראים לו, אריך פרום, סופר ידוע פעם, היום כבר נפטר. הוא כותב, הם רוצים את זה, הם רוצים שישלטו עליהם. יש לו ספר נקרא, מנוס מחופש, כך שם הספר. זאת אומרת, טעות לחשוב שקופים עליהם. הם מאמינים בהבל הזה. שטפו להם את הראש. זה פרשת קורח. שטיפת ראש. קורח היה אלוף העולם בשטיפת ראש. זו אמנות שפרעו השתמש בה. פרעו השתמש בה והצליח, ניצח. מלכות מצרים הייתה אחת המלכויות שהאריכה ימים על פני האדמה אלפי שנים. אלפי שנים. אלפי שנים. הם השתמשו בכלי הזה וניצחו. והצליחו לשעבד את כל העולם. גם סטלין השתמש בכלי הזה. והצליח לשעבד את
רוסיה למשך 70 שנה. אבל הוא לא היחידי, ו... אנחנו צריכים לדעת שיש כוח כזה בקליפה, ויש חובה עלינו להיזהר לא להיות משועבד לכוחות האלה. כי זה כוחות מסוכנים. מסוכנים ביותר. כי אפשר איתם להגיע לכל... אתם רואים מה, מה קורה עכשיו. אנשים הגיעו ל... לאסון של 7 באוקטובר, קוראים לזה, שמחת תורה. וממשיכים. היום יש אנשים שאומרים שצריך לתלות את נתניהו על עמוד תלייה. ככה, במילים האלה, עמוד תלייה. עמוד תלייה, וכולם אוכלים כפיים. אתה לא מבין? אתה לא מבין לאיפה המשפט... תשאל, תקח את הבן אדם הזה, שים אותו במכונת אמת. הוא ככה חושב. ככה הוא חושב. הדמיון המתעתע הזה שהוא הכיל בו את עצמו, גרם לו להגיע למצב כל כך משוגע. כמו הסיפור בגמרא, על אחד שבא פעם, לפני אחד החכמים, ואומר לו, אני רעב, רוצה לאכול. אומר לו, בוא תגלגל, תגלגל את מי בעדשים. אומר לו, אני לא פתאום עדשים, אני יין ישן ותרנגולת מפותמת. אומר לו, אין לי. ואני רוצה את יין שם טוב. אומר לו, זה מה שיש לי. אתה רוצה, תאכל עדשים. לא רוצה, אל תאכל. אומר לו, הגמרא גלגל עמו ומת. והגמרא אומרת, אוי לו לזה שהרגון נחמיה. מה הסיפור? הסיפור הוא שהאדם, בדמיון שלו, בטוח לו שאם הוא לא אוכל תרנגולת מפותמת ויין ישן, אז הוא מרעיל את עצמו. מתוך האמונה הזאת הוא אוכל עדשים ומת. מת, אשכרה מת, הדופק לא עובד יותר. הדופק לא עובד. זה גם עובד לחיוב. יש תרופות לאלצהיימר. אלצהיימר מופיע מתוך שחסר איזה חומר במוח, חומר מסוים. ויש כדורים שלא לוקח אותם. אם זה בזמן, אם זה במקום הנכון, במדינה הנכון, זה עוזר להתגבר על אלצהיימר, שהוא נותן את המוח, את החומר הזה שלא מגיע למוח, הוא מייצר ו... והבן אדם מתפקד יותר נורמלי, בסדר? יש דבר שנקרא פלסבו. אתם יודעים מה זה פלסבו? זה לא די אמת, זה ברור מנשים עכשיו אומרים להם, התרופה הזאת תעשה לך ככה וככה, למרות שזה סתם איזשהו כדור. זה כדור שעשו סתם, כמו שאתה אומר, אבל הוא, אנשים לוקחים אותו, יש לו כאב ראש, לוקח את הכדור, אין לגמר כאב ראש. זה מילא. חסר חומר במוח. חסר חומר, אפשר למדוד את, את נוכחות החומר באמצעות MRI. חסר חומר במוח. נותנים לבן אדם את הפלסבו, כדור סתם, הוא מאמין שהכדור הזה הוא הכדור שמרפא אותו, הוא בולע אותו והחומר נוצר במוח. סיפור מטורף, אבל זה סיפור. זה סיפור עוד יותר מטורף. סיפור על אישה אחת שהייתה לה, לא עליכם, סרטן, ולא היה לה תרופה. והרופא אמר, תשמעו, יש לי יצא. תספרו לה שיש תרופה שעולה מיליון דולר שנמצאת באנגליה, ולא מוכרים אותה וצריך אישור של משרד הבריאות. הצגה שלמה. ובסוף מצאו ומכרו משהו וקנו במיליון דולר את התרופה הזאת. ועשו מזה אירוע, כן? והיא חלק מהאירוע. ואחרי שבועיים הצליחו להביא את התרופה שבאמת הייתה כלום, סתם קמח ומים וקצת פלפל חריף. והביאו לה את התרופה, בדחילו ורחימו, כל הרופאים עומדים מסביב, עשו את ההצגה כמו שצריך. והסרטן הלך. נעלם הסרטן.
נעלם. אחרי חודש, עם הבריאה, מגיע הביתה, איזה צדיק אחד, חכם אחד גדול מאוד, סיפר לה מה קרה. מה קרה? חזר הסרטן. חזר הגידול. יש הרבה סיפורים, אני לא אגיד לכם סיפורים, אני רוצה להבין, להיזהר מכוחו המסוכן של של הדמיון. בסוף זה כמו שקרה פשט מרגלים. ערים גדולות ובצורות בשמיים. עושה ערים גדולות ובצורות בשמיים. מה זה? ערים גדולות ובצורות בשמיים. אפו. אפו. איך יודעים שהם אפו על הדמיון? מאוד פשוט. מי הם האנשים שלא הלכו אחרי הדמיון? יהושע וכלב. מה הם היו בחדה בידו יהושע וכלב? שהם היו בחברון. והם היו בחברון, אז הם רואים את הענקים מול העיניים. לא כל כך נורא. הם לא חיו מדמיון, הם חיו ממה שהם ראו. זה ככה, בסדר, נתגבר, עלה לעלה. ירשנו אותה כנכון אוכלה. אומר המלבין בכוח הזרועה. חוץ ממה שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו. אנחנו אפילו פיזית לבד יכולים לגמור אותם. אבל כשאחרים לא רואים את המרגלים, רק רואים אותם בדמיון, הדמיון עובד שעות נוספות, ואז הם מספרים על ערים גדולות ובצורות בשמיים, ואז מספרים סיפור שאומרים, סיפור מטורף, נכון? בני בנינו כחגבים וחנינו בנעניהם. אתם מכירים את רש"י? מה רש"י אומר? מה רש"י אומר? יש נמלים בכרם. כולם שואלים, חגבים, איך הגעת לנמלים? התשובה פשוטה. מי שמבהיל את עצמו, מי שמפחיד את עצמו, הוא נשאב לשם, אז הנמלים הופכים אותך, החגבים הופכים להיות נמלים. אבל זה הכל דמיון. הרסני. הרסני. זה הסיפור בגמרא שמספרת על אלה שהתחבאו במערות עם סנדל המסומר. היה נדמה להם שמגיע איזה רומאי. טוב, נדמה. כן, הוא יווני. נדחקו והרגו זה את זה יותר ממה שהרגו בהם אויבים. אתה הרוג אחד את השני בשביל מה? כי אולי יבוא יווני, לא יבוא בכלל. זה סתם היה טעות, סנדלה התהפכה. זה הכוח הדמיון המסוכן, המפחיד המסוכן. ולכן משה רבנו מבין את ההרסניות שבדמיון הזה, ואומר, אין לכם תקנה. אם אתם לא תעשו תשובה באמת, אין תקנה. אז הם מתים במדבר. כי הם שבועים בכוח הדמיון המטורף הזה. לכן דתן ואבירה נבלעים באדמה, כי אין תקנה. בני קורח ש... עשו מהפכה פנימית, ויש להם תקנה. אבל זה צריך הרבה מאמץ. להתנתק מכוח הדמיון המשחית. הבנתם? יש שאלות? יש לי עוד המון סיפורים, אבל לא רוצה פשוט למתוח את הזמן עם הסיפורים. אני רוצה שתבינו את הרעיון. כמה דמיון יכול להחריב, כמה דמיון יכול לבנות, כמה דמיון? דמיון, אדם חי בדמיון. יש הרבה סיפורים על יהודים שחיים ב... יהודים שחיו בגרמניה ב-1938. עוד היו יכולים לצאת. היטלר כבר יצא, פרסם את מיינקאמפ, כבר היה ליל הבדולח. כבר היו פלוגות האס-אס. הכל היה. הכל היה. הם לא הגרמנים הם אחים שלנו. דמיון. וגם אם אנחנו חיים בתוך עולם של דמיון, וצריך מאוד להיות דבק באמת, כמו שאומר הפסוק, ונקרא ירופליים, יראה אמת. לא ליפול בדמיון. ואחד הסוכנים הגרועים בדרך של דמיון, זה סרט, כל תהליך, כל הסיפור, כל הסרטים, זה דמיון. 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 אתה מפתח את כוח הדמיון, אפשר לצאת מזה בכלל. אפשר לצאת.
אני נשאב לזה. וצריך דמיון של קדושה, לא של תומה. זה סיפור, סיפור פרשת קורח. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, שיתקיים בנו ביד הנבאים אדמה, שמכוח הדמיון הקדוש והטהור נזכה באמת להגיע לכוחות רוחניים שמעלים ומרומים אותנו מאוד מאוד. חזקו ואימצו מאוד. הם מפרסמים שאנחנו מאמינים בדמיון. כן, אני שומע אותם. אני שומע מה שאתה אומר, בפועל, הדמיון שלהם על אוסלו היה, ובפועל נהרגו 1,300 אנשים. זה דמיון הוכיח. אלה הם דמיון שיהיה דו-קיים עם ערבים בשלום. ובשבעה לאוקטובר, במניינם, דהיינו בשמחת תורה, נשחטו ונאנסו ונטבחו ונשרפו 1,200 בני אדם, ונשבו 250. אז המציאות הוכיחה שהדמיון שלהם הוא שקרי, והדמיון שלנו, זה ברור. כל יעל הארץ ישראל זה מכוח הדמיון. הכל, כשאתה מברך על כוס מים, שהכל נהיה בדברו, זה בכוח הדמיון אתה משתמש. אתה לא רואה איך השם ברא את המים האלה, אבל אני מדמה, אני מבין מה זה שהכל, ברא, שהכל, שהכל נהיה בדברו. אבל זה שאני אומר, לא שכל דמיון הוא שלילי. יש דמיון חיובי, אבל יש דמיון הרסני. שהעולם לא רק משתמש בו בעבר, אלא משתמש בו היום. היום משתמשים. אתה מסתובב כל בארץ ישראל, נוסע, כל צומת, השם, השם, השם. אוקיי, פעם אחת השם, הבנתי, למה צריך לראות את זה 1,000 פעמים? כדי שתהיה שבוי בזה. יש שבוי. אתה נשבע בדמיון הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חיים בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל להפך אחר בעלי המתורה, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו,